לפני כמה שנים, כשנולדה הבת שלי, הפסקתי לעשן והתמכרתי לשחמט. התחלתי להשתתף בתחרויות מקומיות וגיליתי עולם מרתק. באחד מהמועדונים האלה נתקלתי לראשונה בתמונה של האחיות פולגר, לצד תמונותיהם של בוטוויני, קספרו ושאר אלופי עולם. כולם כמובן גברים חמורי סבר. בודפסט 2009. פעם בשנה נפגשות כאן שלוש האחיות למשחק הרבה סימולטני כנגד 100 שחקנים חובבים שמנסים לחלץ תיקו בלתי נשכח מגאונות השחמט האלה. איגן. רגבה מקור מגדרק הקבוצה, 7-8 סיבה. תגידו, ז'ופי קטוטה מצר מגוור. ארה אמליקסן מגיילק. Három a kislány. A 17 éves Zsuzsi, a 11 éves Zsófi és a 9 éves Judit. Ők a polgárlányok, akik ma délután a közalkalmazottak szakszervezetének székházában szimultánra vállalkoztak meglett felnőtt férfiak ellen. Hármat vesztettem és egy döntetlen 17 táblán. 15-ből 8-at nyertem, 5-öt vesztettem és 2 döntetlen. האחיות פולגר, ז'וז'ה, סופי ויודית, לא בחרו להיות הגיבורות של הסיפור הזה, או להיות ילדות פלא. הרבה שנים לפני שנולדו, לזלו פולגר, אבא שלהן, כבר כתב את הטיוטה של סיפור חייהן.